שלום חביבי, מורות וגיבל את המחנה, תגידי שלום. שלום! מה אנחנו עושים? משחקים בהישרדות! יאללה נתחיל. יאללה בוא כבר. רגע זה היה מפחיד. אני מתרגשת. חמוד שלי. מתרגשת שאני... צריך לחכות שיהיה 20 אנשים. לא באמת. מחכים כעבור שנים, כעבור עוד שנים, עוד שנים, עוד שנים. יש כאן שלד. אז כמו שאתם יודעים, הלווין מה שכולנו אוהבים, וזה אחד הכיפים הלווין. רון רגע, סתכל מה המסך שלי. סתכל מה המסך שלי. סתכל עוד פעם. סתכל. ילד. עוד 20 שניות. איזה 0 שניות. מה זה? מה זה? איפה אתה? מה? מתרגשת. גם אני מתרגשת. מה זה? רגע. איזה זה? איזה המוזיקה הזאת? מה זה? פה אפשר לבחור דמות אבל אנחנו לא יכולים. למה? כי אין לנו מספיק כסף. ולבחור דמות, אבל זה יבחר לנו לבד, כן? אם יצא לי שוקולד אני ארוג את עצמי. ומקווה שנהיה בכלל ביחד רון. זה אדום נגד כחול. אז תתחנן שנהיה ביחד כאילו, כן? שלא נהיה ביחד. מה זה? תלחץ למעלה. לא, למטה. חצי כבר למעלה. לא, אתה תהיה עכשיו סתם, עשית שתהיה בן, אם היית לוחץ למטה היית בת. אתה לא יודעת, תקפוץ. גם אני ורוד, לא יודעת מה זה. נראה לי, אני לא יודעת מי אני. הנה, אני טייסון. יא, אני ורוד, אני אדום כזה ורוד. איך אני יכול לדעת? אני ורוד, אני... זה איפה שההדחות. פה אומרים ביי לאנשים, הם הולכים בספירה. יש כאלה שהולכים לשירותים. אוקיי. אני קופצת. זו את? אני קופצת. זו את עם ה... ואיך את נראית? פצי! אני קופצת. פצי בלי סוף. טוב. או 2 קופצות. זו את? כן, זה אתה עם החליפה האדומה? כן. לא, אנחנו לא ביחד. פעם. אוי לא. אוי לא. הלו. איפה אני יודעת? מה רגע? let's go. איפה עולים? איי. עמדתי פומפה בראש. יש פה הרבה אנשים. דיינה. אאו. הגעתי. באמת? הגעתי ראשון. איך? לא, אני לא מצליחה. לא. יש, הגעתי. לא זוכר כבר מיד. זה אני, זה אתה? למה אני נראית ככה? אני לא אהבתי את זה. היא מלא. אבל אנחנו לא ביחד. מה עכשיו? בוא נראה מי ילך. תגיד לו ביי ביי, מישהו ממכם הולך. זה מאיתנו. כן. מה זה? למה כבר? מה, עכשיו כבר לבחור? מה? מה, עכשיו כבר לבחור מועמדים? איפה את? בוא נראה מה אני יודעת. הנה את! יואו! אבל אתה יותר... יואו! היא מלא. אבל למה אני מכוערת לה? ככה אתה נראה. אני נראה חתיכוס. מה הולך להיות עכשיו? מי מלא? מה זה? בחיים לא עשיתי את זה. שלבים.
ממש לא. תגיד שאני ראשון. אם אני ראשון אני אוכל עוד... לא, כולם ביחד. מתחילים! הלכתי בבוץ. עברתי. מה איך? לא יודע. סתם. איך עוברים? לא יודע, פשוט קופצים. מה זה? זה לא... איפה את? הנה את! הנה, ברחנית! רימיתי. מה היא רוקדת? זאתי מהקבוצה שלך. איפה אני הנה, יודעת? למה היא רוקדת? אני רואה. שלום רון. אני קורא. וחרי? לרון תגידו לו שלום. מה? איך אתה רוקד? עוד פעמי! ככה רוקדת? למה היא רוקדת ולא עושה? זה תחרות, אז מתאמן. לא יודע, אמרת לי, זה... מטומטמת. קיבלתי מרשמלו. גם אתה קיבלת מרשמלו? לא. קיבלנו מרשמלו. מרשמלו, מי זה מרשמלו ירוק? אשכרה. למישהי כאן יש מרשמלו ורוד. וואו. ברור. הנה בחנית, זה רואים שהיא בחנית. איך, איזה מכוער הוא. קורי. איזה סקינים. שאלה קצת יפה. כמו בסטיק סי-איי. יאללה. אבל לפעמים האנשים בוחרים מי הודח. אוי לא. אבל מפה כן. מה זה? הדחה? יש הדחה? כן, יש הדחה. לא, רון, רק מהקבוצה שלך הודחו, משלי לא. אני עשיתי הכל טוב. כמו בסטיק. אתה בוחר מי הודח. אל תבחר את עצמך. מי זה האנשים האלה? איך סניק? את בסטי אני אעיף. מי זאת? איך, אתה מכוער אותי. אם יעיפו אותי אני אוכל את עצמי. אני מקווה שהם לא יעיפו. מי שיעיף אותך, הם חברים. שקפצתי חשבתי בחרו אותי. יש לי מר שלמה. למי שיש מרשמלו אז הוא לא מודח. איך ניבלתי? אני עשיתי הכל טוב. מה? פתאום יש איך יש לך פעם? לא הבנתי, מי מודחת? הנה, היא, לא יודעת. כולם פה עם מרשמלו, אז יש פה מישהו בלתי נראה. מי זה? אבל מי מודח? היא! מי? תקליט לי. זאת. אני הצבעתי על הזאת, איך שהיא נראית. מצטערת שאין לכם מה זה כמה אתם עושים פה חגיגה? 1, 2, 3, 4, 5. כמה אני לא, הבנתי. תסתכלת מה יש שם? מה יש שם? יש לי 60 שקלים. בצד למעלה אתה רואה כמה שקלים. לי 60. איפה אתה? לא יודע, אני מסתכל. הנה אתה, שלום. מה יש פה? יאו, אני רוצה. רון, שם הולכים... שם הולכים לאיפה שמה... מה זה? הגעתי לרכבת? אני בחיים לא הייתי כאן. זה פארקור. למה יש כאן רק... אוי, לא. לאן צריך ללכת כאילו? אוי, מתתי. המוזיקה. מה זה המוזיקה? אני יודעת. אנשים פה יודעים איך לעבור, אני לא. אני יודעת. הנה בחיים. אז יצריך. מישהו כבר אמר. עברתי. שלום! את פה. יש עונה. מה נגמר? לשתי שניות. קיבלת מרשמלו? סוף סוף! לא. ולא. אני לא. לא מגיע. דה! יש זמן. חייב לעלות למעלה. יאללה.
רון, שמה זה ההדחות, אבל בכל זאת תסתכל. אני חוזר אחורה. אתה רוצה להיות שם מודח? אני כזה חוזר אחורה. סמי עופר. זה המודחת שלי, לא, מה, יש פה עוד אחד כמוה? רון, בטוח נפסיד. מה חוזרת אחרי? אני רוצה. אוי, לא, נפלתי למים ומתתי. הסירה, זהו, אני מודח. לא, מתתי. או, הנה, זה חזר אותי לזה. נבלתי, חשבתי זהו, את מתה, לא... אמא, מה זה? אל תיפול למים כי... זה מאוחר. לא, רון, תתחנן שאני לא מודחת. בוא, סתכל. הדחה אצלך במזל. בוא נראה אם הברחנית החצי. בטוח יבחרו בי כי אני פה, כאילו, הכי מכוערת. מי אני הייתי? אותן. אני אגיד אותה. טוב, היא יותר מכוערת ממני, מה אני אגיד לך? טוב חברים, אם אתם רוצים חלק שני לסרטון, אז 50 לייקים. סתם לא. לא יודע, 10 לייקים לחלק שני. טוב, אנחנו נתראה בסרטון הבא חברים, אז יאללה, ביי.